שמי שירצה להשתתף בו, אנחנו נשמח. זה פרויקט של קבוצים לגייס 2,500 מתנדבים לניצולי שואה. זה התחיל לפני שנה, זה היה אמור לצאת בפועל, זה לא יצא. וזה קרה בעקבות, ואתם מאוד תשמחו לשמוע, תזכור אותה לצפירה, זה קרה בעקבות מישהי אחת בפייסבוק, שאמרה, אני טיילתי בחו"ל, אני השנה את הקיץ שלי מקדישה לחודש למען ניצולי השואה, והיא רתמה אחרי 10,000 איש. לא יצא מזה הרבה, כי זה לא היה מאורגן, והשנה אנחנו מנסים לצאת עם זה. עם מי נפגשנו? זה המון המון גורמים. מתאחדות הסטודנטים, אתם רואים, יזם אינטרנט שיבנה את האתר. ומה שחשוב להגיד, סיבה שזה יכול להצליח, למה אני אומר את זה? סיבה שזה יכול... מאוד חשוב להבין מה הדברים שיכולים להצליח, כי אנחנו צריכים בסוף, ואנחנו נעשה את זה גם היום, להבין מה הפרויקטים שאנחנו באמת הם הכי, אם יש להם את ההתכנות הכי גבוהה. בשביל כולנו, כדי שבאמת נצא פה עם הצלחות. והסיבה שאני מציג לכם את זה, כי אני... והסיבה שאני חושב שזה יצליח, זה בגלל שחבר שאני עושה את זה איתו, הוא גם היום במפלגת יש עתיד. עכשיו בסדר, הוא לא בפוליטיקה עד מחר, אבל אם יאיר לפיד היום שם את זה רק בפייסבוק שלו, שיש כזה פרויקט, ישר יש לך כבר המון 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 אנשים, בשביל זה יש סיכוי שזה יצליח. יש עוד פגישות השבוע, אנחנו מתקדמים. לקוחות הפרויקט זה ניצולי שואה, אבל שימו לב, אנחנו רוצים להגיע אליהם בהרבה מאוד תחומים. מיצוי זכויות, אתם יודעים, הרבה אנשים לא מקבלים את הרנטה, כן מקבלים. הפגת הבדידות באחד על אחד, מפגשים בבתים. או להגיע לבתי אבות ולהיפגש כקבוצה. או לגייס ציוד ולהעביר אותו, או תרומות גם. אוקיי, אז כל ארבעת התחומים האלה. יש, זה קיים, אתם בטח תשאלו מה, יש עמותות כאלה, נכון? שכבר עושות את זה, אז כל מאמץ לסייע להם עבורה. פתרון הוא פשוט לגייס 2,500 מתנדבים באמצעות תקשורת וקמפיין ארצי. ולכן אנחנו עושים את זה השנה, כי זה לא היה השנה שעברה. זהו.